תודה רבה. חום יולי-אוגוסט הופך את הבילוי עם הילדים בשעות היום לכמעט בלתי אפשרי. היום לדוגמה בשעות הצהריים נמדדו באזורים רבים בארץ בין 35 ל-40 מעלות. זו הסיבה כנראה שברחבי הארץ פורחות אטרקציות הלילה שמאפשרות להורים להיות בחוץ עם הילדים בלי להיצלות. מצטרפת אלינו כתבתנו מיכל תהילן. שלום דפנה. וזה קורה בכל הארץ, אפילו בירושלים שהיא יחסית קרירה. בדיוק ככה, אז באמת ליקטנו ככה כמה דברים אטרקטיביים להורים שיושבים נמצאים עם הילדים בחום הזה ואומרים מה אפשר לעשות איתם. אז כמה פעילות שאפשר באמת לעשות בשעות מאוחרות יותר ויותר נעים ויותר קרייר. והילדים גם ככה הולכים לישון מאוחר, זה לא שהם צריכים לקום לבית ספר. בדיוק. אז בירושלים באמת יש את הגן הבוטני, שיש שם איזה סיור שמיועד לילדים מגילאי 3 כבר. הם מקבלים שם כתבי חידה ומפה ויוצאים לסיור ככה קסום בגן עם אורות מיוחדים. אפילו את היית שם אם אני לא טועה, נכון? כן, זה היה מקסים, ואני חושבת הפעם הראשונה בקיץ שביליתי יותר משעה רצוף בחוץ עם הילדים. זה באמת הטקטה שתעלה ככה 45 שקלים לכל אחד מהמשתתפים. ומה שרואים עכשיו אבל זה מוזיאון מגדל דוד. נכון, זאת הטקטה שאפשר למצוא בירושלים, שזה בעצם חיזיון לילי שמספר את כל הסיפור של ירושלים, מלווה כמו שאנחנו רואים עכשיו על המסך באמת באפקטים מאוד גדולים של אורות ומוזיקה, זה גם לגילי 5 ומעלה, וזה יעלה 55 שקלים למבוגר ו10 שקלים פחות לילד. אני אישית הייתי שם, אבל אני יכולה להגיד שזה מחזה באמת מדהים ושווה ללכת עם הילדים. נעבור למקום אחר, לחולון. בחולון יש מוזיאון הילדים שגם מציע סיור לילי מיוחד. לוקחים את הילדים, זה תלוי בגילאים, יש כל מיני אטרקציות שונות. יש מסע בעקבות חייזרים, מדמים להם כאילו נחטפו על ידי חייזרים והם יוצאים למסע וחוזרים חזרה לארץ. יש סיור ביער קסום, כל דבר שמותאם לגיל שלו, וזה בעלות של 80 שקלים בחולון. יש את הספארי, שכולנו מכירים אותו ככה בדרך כלל בשעות היום, אבל הוא פותח את שעריו גם בלילה. יש את הספארי ברמת גן שמציע טיול מיוחד בחשיכה, הוא עם אריות, טיגרסים, מה קורה בשעות הלילה לחיות. זה במחיר של 85 שקלים, ומי שככה נמצא קצת יותר צפונה, יש את הגן החיות הלימודי בחיפה, שגם הציע סיור מיוחד בלילה, וזה בעלות של 60 שקלים. לא זול, אבל זה ממש שגם לשהייה במזגן, במקומות מסוימים, יש עלות. נכון. אז גם כאן בשלב הזה אנחנו ממהרים חזרה מצד הגאווה.